תעשיית אגו ומחלות. פורנוגרפיה תזונתית, תאכל בשפע, שפע, שפע, תה-תה-תה, בסוף מחלה. בא מרחמים עצמיים, אני מרחם לעצמי, אני עבדתי קשה, אני תה-תה-תה, נחמה. גבר, במקום שיתפתח רוחנית פה בשכל שלו, הוא מתחיל לרדת למטה פה בשריר, לנפח בצדדים, אוקיי? מחפש תשומת לב, מרגיש קטן, רוצה להתרחב. שתדעי לך, בן אדם שרוצה להרחיב את הגוף שלו, זה אומר שהנפש שלו ככה, אוקיי? פה את בעצם מחזירה לצניעות. זה גבולות. כן. רק אל תסתכלי על זה כעונש. אין גבר בריא בנושו שילך לחדר כושר לפמפם שרירים. בו דיבילניק, זה דיבילניק, דיבילניק. מחלת נפש, לא להיפגע, יש אנשים שיכולים להגיד אמת. יש לי זכות להגיד אמת. אני הייתי בדבילינג. זה כאב, אין שם כלום. יש פה הרס, יש הרס של כל האיברים בסופו של דבר. זה זמני מאוד. אין משהו שיכול לנגן לטווח ארוך. סירחון מטורף. המון הפרשות. גוף שבור בסופו של דבר, כי אם בן אדם מפסיק הוא הופך להיות נכה. ואין שם כוח. בן אדם שיכול להרים ככה משקולת לא יכול לתת הגנה. הוא שובר כתף. אז בודי בילדינג זה בעצם דבילינג.